המפרשים בתזוזה, שם נושבת הרוח לשני חברים, יני וירון בנים להורים בעלי ממון לא הרחק משם, בשכונה לא נחמדה אליזה מגדל שני בנים לבדה אם חד-הורית, מפרנסת יקידה והביטוח לאומי לא עומד לצידה בחורף ובקיץ היא תמיד מתייצבת בפנזות שם בגימל, עם כל הצוות מטפלת פיליפינית, מאמן אישי טבחית, שומר ראש ונהג פרטי אביב של הניב, איש עסקים יהלומן ומבלה את זמנו בבוקסה ברמנטה עסקאות של מיליונים סוגר בהנאה ומשמר חבר כנסת ברוב הכנעה במטוס הוא יושב במחלקה ראשונה מול רב מקובל שקיבל חנינה ויחר שהורשה בשידול ובעילה הוא מוזמן לניו יורק לערוך ברית מילה אריאלה ונאבה לא עושות חשבון אך התימה של יני והשנייה של ירון כרטיסי האשראים שולפות בקניון בישראל הן טוענות מרגישים זה שוויון לעם ישראל נחת, בארץ המובטחת, האפלה צומחת שתהיה פה לא פורחת. לעם ישראל נחת, בארץ המובטחת, האפלה צומחת שתהיה פה לא פורחת. די עם הסחטות מכות, אנשים כבר עייפים מכל הבלוף הזה. כמה שעות מחכות, כל אחד שומע ורק חוזר. לא רוצה כבר רכבות, הם חושבים רק על הסם שם במחנה. נגמרו המחשבות. גם לא ישתנה ועוד אליזה מנקה ומשפשפת וגם אם היא בוכה היא מקרצפת הזמן ממש קצר אך היא שוטפת והזיעה שלה רק נוטפת במרגול שבשכונה היא עוברת ובדרך אל ביתה היא נזכרת צריך לעשות קניות היא אומרת אך לא מספיק הכסף שקיבלה העוזרת העיתון והחלה היא רושמת בלי ברירה ונלחמת לא להסתת מהחוק זו עבירה רק מעט תיקונה אישה מסכנה תעודת עניות למדינה כן, במרינה הבחורים, ההם גולשים הבנים של אליזה בית הספר נוטשים החינוך חובה רק למי שיכול ולא לכאלה שצריכים לאכול ובצפון תל אביב והרצלי הפיתוח לבלבו לילדים גם אגב וגם תפוח ירון ויני עם הרוח בגב יוצאים לבלות עם נרית ומירב ושני הבנים שיותר לא לומדים ביחד עם אליזה בבית בודדים עוד יום שישי עצוב הם שם מבלים מי בכך חושב על טלוויזיה בכבלים? לעם ישראל נחת בארץ המובטחת האפלה צומחת שתהיה פה לא פורחת לעם ישראל נחת בארץ המובטחת האפלה צומחת שתהיה פה לא פורחת די עם הסחטות מכות אנשים כבר עייפים מכל הבלוף הזה כמה שעות מחכות כל אחד שומע ורק חוזר לא רוצה כבר רכבות הם חושבים רק על הסם שם במחנה נגמרו המחשבות המצב הוא לא שונה וגם לא ישתנה במקביל חיילים נהדרים לוחמים נהרגים בתאונות אימונים פיגועים ממשיכים כלכלה על הפנים מנהיגים מבטיחים לאנשים מטומטמים בטלוויזיה מראיינים את הקצונה הבחירה במדים מגועצים הם מדברים למצלמה משפטים מתוחכמים מנוסחים היטב זו הדרך להשתיק את הכאב התקשורת מלכלכת על כולם הצנזורה לא קיימת עבורם השחיתות במערכת של הצדק מזכה מי שלוחץ על ההדק לעם ישראל נחת בארץ המובטחת האפלה צומחת שתהיה פה לא פורחת לעם ישראל נחת בארץ המובטחת האפלה צומחת שתהיה פה לא פורחת די עם הסחטות מכות אנשים כבר עייפים מכל הבלוף הזה כמה שעות מחכות כל אחד שומע ורק חוזר לא רוצה כבר רכבות הם חושבים רק על הסם שם במחנה נגמרו המחשבות המצב הוא לא שונה וגם לא ישתנה